חבר'ה, בואו נעשה ביחד, יש פה רעיון נהדר, שוב פעם את 5. y שווה לוג על בסיס חצי של ערך מוחלט של x בריבוע, נכון? אז כתוב פה לוג על בסיס חצי של x בריבוע. בואו נסרטט את x בריבוע. סבבה? ובואו נתחיל לצעוק עליו עכשיו לוג. בואו נתחיל לצעוק. אני בא לכל y שיש פה, ואני צועק עליו לוג עליו. אז בואו נתחיל לצעוק. כשנצעק על האפס לוג, הוא יגיד בואו נעבל אדם משתגע, אני בטוח מהגדרה. אתה רוצה להרוג אותי? כשאני אגיע לנקודה 1, ואני אצעק עליה לוג, מה אני אקבל? אפס. כשאני אגיע לנקודה 1 ואני אצעק עליה לוג, מה אני אקבל? בואו נמשיך לראות. מספרים פה y שקרובים לאפס ואני אצעק עליהם לוג, אני אצטרך מה? שהם יהיו a שם בצפון כדי שהם יהיו חצי במה שייתן לי מספר מאוד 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 קטן. חצי צריך להיות, אני יודע, באיזה חזקה של מספר מאוד מאוד קטן, ולכן בעצם אני שואף למעלה. פה, כמובן, זה ילך לכיוון הזה, והמצד שלי אותו. הופ. האם אתה איתי? אני לא מבין לצאת את כל הערכים, אני פשוט הבנתי שאתה פונקציה יורדת. אני רציתי לצעוק לו. לצעוק בלב. אז יופי של רעיונות יש לכם.